מביא לך את הכבוד. הוא יישבר את העומר אבל? תקח אותו, קח, תתפוס אותו? בום, אבל מאחורה. אין בעיה. לא שיקרה בזה. אתה רוצה להגיד איזה ברכה משהו לפני? אינשאללה ינצחו סוף סוף. לויטה, אינשאללה תנצחו היום. שיהיה בהצלחה, יאללה. נשבר הקרח. יאללה, אולי מהקרח הזה יצא ברכה. מה, אתה רוצה עוד שבירה? עוד אחד, קח עוד אחד, הלאה. עוד שבירה, זה כבר לא יישבר לך. הלאה. זהו, בסדר? רק שתנצחו. תקיף את הגדול. בוא נראה פיני אם היית שותף לרגע היסטורי, פיני.